זאת הקומה השנייה, אני עולה במדרגות. יש 4 חדרי שינה, 1 כחול אבל הוא יצבע אם יש צורך, 1 סגול, זה האמבטיה, תכף ניכנס אליה. עוד חדר נוסף יחסית קטן, ופה המאסטר בדרום של ההורים. זה חדר אחד, חדר בסדר. חדר שני, צלמי בחוץ, לא רואים כל כך, הוא סגול ולא כל כך גדול, אבל מספיק לילד. זו האמבטיה של הילדים. חדר נוסף לאורחים. וזה החדר שינה של ההורים. הוא די גדול. יש את החלונות האלה שהם יפים, אבל זה קצת בעיה כי אין פה וילונות. אפשר לפתור את זה. האמבטיה של ההורים. מקלחת. שירותים. חדר ארונות. אני אצלם לכם את הגינה מלמעלה. גינה נחמדה. זה הפארק פה. קחו בחשבון שאתם בקו ראשון עם הקו מתח גבוה. לא יודעת אם זה משנה או לא.